אהלן חברים, אם הגעתם לכאן אתם מחפשים מערכת דיבור טובה יותר שתשמש אתכם בצורה הטובה ביותר לנהל את העסק שלכם. תגידו, האם אתם באמת מחפשים מערכת דיבור כזו שתספק לכם תוצאות בצורה יעילה והנוחה ביותר עם שירות מעולה? האם אתם לא כל כך מרוצים ממערכת הדיבור הקיימת? חברים, אני רוצה להזמין אתכם לוובינר, הרצאה אינטרנטית, שבו תגלו מהי המערכת הטובה והנוחה ביותר שתשמש עבורכם ככלי רכב. אני קורא לזה ה-BMW השיווקי, עם ממשק נוח וקל, שבאמת פה, בו תוכלו לעשות, להקים דפי נחיתה ומסרים בקליקים, בכמה קליקים פשוטים. כן, גם אם אין לכם שום ידע טכני במחשבים, כך שתוכלו לנהל את השיווק העסק שלכם בקלות ובפשטות. אז התאריך של הוובינר נמצא כאן מתחת לסרטון. כל מה שאתם צריכים לעשות זה להירשם בתיבת הרישום פה מתחת לסרטון, ואתם תקבלו כבר כהכנה לוובינר חודשיים בחינם שימוש במערכת. אתם מוזמנים כבר להירשם, להגיע לוובינר כבר שאתם בתוך המערכת. אני מציע גם להתנסות ככה עד הוובינר, וכבר תוכלו לשאול שאלות את האחת והיחידה בר עצמון, סמנכלית השיווק של חברת רב מסר, שתענה לכם על כל שאלה, וגם תיתן לנו את כל החידושים ואת כל הפיתוחים החדשים ברב מסר, ככה שבאמת כדאי ושווה להגיע לוובינר הזה. ואני יכול להגיד לכם שבוובינר אנחנו נגלה לכם בעצם, בר עצמון תגלה לכם איך לנהל ביעילות ובקלות את התקשורת השיווקית עם הרשימה שלכם. למה דווקא רב מסר ומה היתרונות שלו עבור חברות אחרות? איך להגדיל את החשיפה שלכם ברשת, איך להגיע ללקוחות חדשים, ואיך בעל עסק עצמאי, בעלי עסקים, יכולים לייצר פעילות שיווקית כמו החברות הגדולות במינימום זמן ותקציב. חברים, הוובינר יכול להכיל רק עד 100 בעלי עסקים, ואתם מוזמנים כבר להירשם כאן למטה ולהגיע לדף עם סרטון שבו שם אני מספר את החוויה שלי מהמערכת, מה אני רואה את כיתרונות ומה הייחודיות של רב מסר. ואתם יכולים כבר להתנסות במערכת ולקבל חודשיים בחינם. שימו לב שכל מי שירשם לוובינר, אוקיי, יקבל את ההקלטה, אוקיי, הקלטה תשלח לנרשמים בלבד, ויהיה עוד הטבות בוובינר, ככה שלא שווה לפספס את הוובינר הזה, כי הולך להיות הטבות ממש שוות לכל מי שירשם לוובינר. אז תירשמו, ואנחנו נתראה בוובינר וגם מיד בצד השני.